כולנו הגענו פה לברך את שלווה בן גל לרגל ההשקה של ליין מוצרי הזהב שלה. מוצרים אליפות, הכל טבעי, 100% טבעי, מומלץ ביותר, וכולנו מברכות אותה ומאחלות לה בהצלחה רבה. אנחנו כבר משתמשות במוצרים שלה. אני נבחרתי לפני 22 שנים לתחרות מלכת היופי, ומאז אני עובדת עם שלווה. למדתי והכרתי בן אדם מדהים, קודם כל במקצוע שעבדנו והיינו ונסענו וטיילנו, והכרתי אישה מדהימה באופי, שאנחנו היום חברות טובות, ושיהיה לה המון המון בהצלחה, כי מגיע לה, היא הגדולה מכולם. שלוותי, אחרי כל הדרך הארוכה והמדהימה שאת עושה עם הדברים הכי טובים ששומרים על היופי ואפילו על האופי, הרבה בריאות ואושר והצלחה גדולה גדולה. אני רוצה לאחל לך המון המון בהצלחה. נגעת בכל התחומים, כנראה שרק בקוסמטיקה עדיין לא, אז עכשיו הגיע הזמן. אני בטוחה שגם פה תצליחי כמו שהצלחת בכל דבר אחר שאת עושה. זהו, אוהבת אותך המון. בהצלחה לשבשקה שלנו. אנחנו אוהבות אותך מאוד מאוד מאוד, בהצלחה עם מוצר שלך, נשיקות, מלא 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 נשיקות. מלא בהצלחה, יפה שלי.